מסכת צבחים דף פי א', אנחנו נמצאים דף פי א' ועוד א' באמצע עמוד אמר אביי. כדי להבין את זה צריך להבין את המחלוקת בין רבי אלעזר ובין חכמים. רבי אלעזר אומר שמה קורה אם דם אליבא דרבי אלעזר, אנחנו אמרנו ככה לגבי חטאת ועולה שהתערבבו, רבנן אמרו יישפך ואמה, אבל ואליבא דרבי אלעזר ישפוך למעלה את החטאת, ואז החטאת נחשב שקיימת את המצווה של השפיכת דם למעלה, והעולה זה כאילו זה מים. כל זה, אומרת הגמרא אמר אביי, לא שנו אלא תחילת חטאת ועולה. הכוונה שיש לנו חטאת ועולה, שאתה צריך לשפוך את הדם של החטאת למעלה ושל העולה למטה, שאני בדרבנן, אז את השתיים אתה שופך לאמה, ואני בדרב לזר, את החטאת אתה שופך למעלה, והעולה שמתערבת מעורבת בזה, אתה מחשיב את זה כאילו זה מים, ואז אתה שופך למטה ואז זה שיריים. אבל מה הדין בסוף חטאת ועולה? במקרה שיש לנו סוף חטאת ועולה, הכוונה חטאת כבר, שפכת למעלה. ועכשיו מה נשאר לך? נשאר לך שחטאת של שיריים, שהתערבב בך בעולה שלא התחלת עדיין לשפוך אותו. אז במקרה כזה דברי הכל, מקום עולה, מקום שיריים, דברי הכל. איפה אתה שופך את העולה? על הקיר של המזבח ליד היסוד. ואיפה אתה שופך את השיריים? גם על הקיר של המזבח ליד היסוד, אז הכל בסדר. אז אומר רשי הקדוש, מה זה מקום, אומר, אבל סוף חטאת שנתערב בתחילת עולה, שרי חטאת בתחילת עולה, אין כאן מחלוקת, והתנה למטה מן החוט, דמקום תחילת מתן עולה, הקשר לי שרי חטאת, ויזרקם לקיר המזבח, ומאליהם שוטטים ליסוד, ואין כאן שינוי מקום. שים לב מה הבעיה אומר. הבעיה אומר, תקשיב, הרי אנחנו יודעים ששירי הדם נשפכים על יסוד הדרומי של המזבח החיצון, נכון? הוא אומר, כן, איפה זה נשפך? אני שופך את זה על הקיר וזה יגיע ליסוד. ולכן, אם השירי חטאת התערבבו לך עם העולה, לוקח את שתי הדמים האלה, שופך אותם על הקיר, או עם שתי כוסות אפילו, כי אני בדרבה שרב, אני בדרבה ש... שופך את זה על הקיר, והעולה קיימת את המצוות זריקת הדם על הקיר, והחטאת הרי צריך להגיע ליסוד, אתה שוטט ויורד ליסוד, הכל בסדר. אומרת הגמרא, אמר לרב יוסף, אומר רב יוסף, לא, הכי אמר רב יהודה, שיריים צריכים הצטבע. אומר רב יוסף, לא, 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 השיריים לא טוב אם תשפח את זה על הקיר וזה ישתות למטה ליסוד, אלא אתה צריך לשפוך אותם ליסוד בעצמו. ואם כן, אם אתה אומר שצריכים שתיריים צריכים להצטבע, אז לכן אני בדי רבן, הצטבע הכוונה זה היסוד, היסוד זה הרי איזה אמה, נכון? זה בליטה של אמה. אז מכיוון שצריכים שישפוך את זה על היסוד עצמם, אז אני בדי רבנן גם כן, אם יתערבב לך שירי חטאת עם העולה, מכיוון שזה לא באותו מקום לשפוך, כי את העולה צריכים לשפוך את זה על הקיר, ואת החטאת צריך לשפוך את זה על היסוד, אז אני בדי רבנן תשפוך את זה לאמה. ואני בדי רבי יוסי, אני בדי רבי אלעזר, מה אתה עושה? תשפוך גם שם וגם למטה, הכל בסדר. כי מה שטפחת על הקיר, שזה רק שיריים, זה כאילו זה מים. ומה שטפחת למטה, אז זה יגיע לחטאת, והעולה זה כאילו זה מים. אומרת הגמרא, וכן אמר רבי שמעון. וכאן הגרסה, מה זה רבי שמעון בן לקיש? לא שנו אלא תחילת חטאת ועולה. דווקא לגבי תחילת חטאת ותחילת עולה. אבל סוף חטאת ועולה, כמובן סוף חטאת ותחילת עולה, דברי הכל מקום עולה, מקום שיריים, זה הבעיה. אמר רבי יוחנן, אמר רבי יוחנן אמר רבי לזר, עדיין היא מחלוקת, כמו מי כמו רבי יוסף. בבקשה הגמרא, מיתיב רב הונא בר יהודה. אומרת הגמרא, מיתיב רב הונא בר יהודה. קודש שם, שאם נתערב בדם קודש, בדם קודשים אחרים, יקרבו. הפסוק שנאמר קודש שם, מדובר שם לגבי בכור. ומשמע קודש שם, הכוונה שהם צריכים בהוויה שלהם. משמע מכאן, שאם יתערבבו בדמים אחרים, לא איבדו את השם של העם ואפשר להקריב אותם. אז מה הכוונה?
אני בדרבנן, אנחנו צריכים להגיד שיתערבבו בתחתונים כמותו, כמו שאנחנו בתחתונים כמותו. אבל, ולא בחטאת, אומרת הגמרא, ומה אליו, סוף עולה הוא בכור. אומרת הגמרא, מה רואים מכאן? סוף עולה ובכור. ושמע מינה מקום עולה, מקום שיריים. מה שמע מכאן כמו רב יוסף, כמו אביי, ולא כמו רב יוסף, או כמו ראש לקיש, ולא כמו רב יוחנן, שמקום עולה וזה מקום שיריים. אומרת הגמרא, לא, תחילת עולה ובכור. אומרת הגמרא, מדובר כאן לגבי תחילת עולה ובכור. שואלת הגמרא, מה יקרה שמע עליו? מה אתה רוצה ללמד אותם? די לא מבטאים את זה? הרי אתה רוצה להגיד לי שעולים, דם של עולים, לא מבטאים אחד את השני, ואתה יכול לשפוך את שניהם ביחד? האם מי ולקח מדם הפר ומדם השעיר נפקא? למדנו את זה מהפסוק, ולקח מדם הפר ומדם השעיר, שמדובר שם לגבי מלאכת יום הכיפורים, שאף על פי שדם הפר מרובה מדם השעיר, בכל אופן דם השעיר עדיין נחשב. אומרת הגמרא, אז אם כן, לומדים את זה מלקח מדם הפר ודם השעיר, כי הרי קודש, מה אתה רוצה להגיד לי ללמד אותי? שאם תערובת של בכור ומעשר, כל אחד עדיין נחשב בפני עצמו? אומרת הגמרא, אז לומדים את זה לקח דם הפר ודם השעיר? אומרת הגמרא, תנאי, מחלוקת תנאים בדבר. איכא דנפקא למאחא ואיכא דנפקא למאחא. יש כאלה לומדים את זה מקודש שם, ויש כאלה לומדים את זה מלקח בדם הפר ודם השעיר. איפה נראה את זה? נראה את זה דף אלף עמוד בית. אבל בינתיים, מה ראינו? מאיפה למדנו שאין עולים מבטלים זה את זה? מאן דאמר, האחד אומר, לומדים את זה מקודש שם, וזה רב יהודה מביא את הברייתא הזאת, ומאן דאמר, האחד לומדים את זה ולקח בדם הפר ודם השעיר. אומרת הגמרא, מיטיב רבה, מקשה רבה, כתוב, והקריבו בני אהרון את הדם, וזרקו את הדם. אז עכשיו, נאמר שמה, והקריבו וזרקו, שמה מדובר לגבי עולה. נכון. אז למה צריך לכתוב, והקריבו בני אהרון את הדם, וזרקו את הדם? אומרת הגמרא, מה תלמוד לומר? מה תלמוד לומר? דם, דם. למה צריך פעמיים דם? אז עכשיו, שיחו, אין לי אלא אילו. עכשיו, אין לי אלא אלא שעולה שנתערבה בתמורתה. שאף מחיים תקרב. הרי כמו שעולה התערבה בתמורתה, אתה מחיים מקריב אותם. ולכן דם אחד אתה צריך להגיד לי שאפשר לערבב אותם מיני לרבות תודה ושלמים. מאיפה אתה לומד לרבות תודה ושלמים? מרבה אני תודה ושלמים שבאים בנדר ונדבה כמותה. אני מרבה עולה ושלמים שבאים בנדר ונדבה כמותה. מיני לרבות את האשם, מאיפה זה לרבות גם את האשם? הרי זה לא מגיע בנדר ונדבה. מרבה אני את האשם שתאום מתן ארבע, כמה לשתיים של ארבע כמותו. אומרת הגמרא, אז בכור מעשה בפסח מיני. מאיפה לומדים שבכור מעשה בפסח, מאיפה לומדים שהם לא מתבטלים אף פעם? אתה אומר, לומר, דם, דם. אומרת הגמרא, אז בכל אופן, בא להגיד לנו שהתערובת הזאת אפשר להקריב את זה גם כשהם מעורבים ביחד. שאלת הגמרא, מה אליו? סוף עולה הוא בכור, ושמע מינה, מקום עולה, מקום שיראי. מה שמע מכאן שסוף עולה, דיינו שצריך שיראי ובכור. ואם כן תשמע לי זה מקום עולה, מקום שיראי. אומרת הגמרא, לא, זה תחילת עולה ובכור. מדובר כאן לגבי תחילת עולה ובכור. אומרת הגמרא, מה יקום השמנה? אז מה אתה רוצה להגיד לי? דיינו עולים ובטלים את זה, את זה? אתה לא צריך את המילה דם דם, מלקח בדם דם דם עשה נפקא. אומרת הגמרא תנאי, יש כאלה תנאי, איכן דנפקא למאחה ואיכן דנפקא למאחה. הכוונה היא כזאת. שאני אומר שיש שתי סוגים, ואחד לומד את השני, ושתיהם עולים באמת, שתיהם באמת... כן, לפי, אחרי שראית, אחרי ש... אתה לא צריך את המילה דם דם. נכון, ואחרי שאני אומר שכל אחד בפני עצמו, אז היום באמת שאני שופך אותם, הם עולים, שתיהם עולים לדינה? ודאי, ודאי. אם אתה אומר שבילה, ודאי שכן. אומרת הגמרא, אז מה יוצא לנו מכאן? יוצא לנו מכאן שלמדנו מהמילה שאין עולים מבטלים גם מקודש שם, גם מאן דאמר אחד מבלקח בדם הפר ודם השעיר, וגם לומדים את זה מהפסוק דם דם. נכון, למה צריך... מה התנאים? מה המחלוקת התנאים? אומרת הגמרא, דני תנאי, מבלקח בדם הפר ודם השעיר, לא יאלפה, התנאים האלה שלא למדו מבלקח בדם הפר ודם השעיר, למה כסף אין מערבים לקרנות? הכוונה היא כזאת, הרי אנחנו יודעים שלוקחים קודם כל לדם הפר, מזים את זה, בין שתי, זאת אומרת, לעבר הארון, בתוך קודש הקודשים. הכך דם השעיר, קודם כל דם הפר, הכך דם השעיר. הכך אתה יוצא החוצה, ומזה מדם הפר ודם השעיר על הפרוכת. ואחר כך, אתה מערבב את הדמים ביחד, ואז בלקח מדם הפר ודם השעיר, ואז אתה שם את זה על קרנות המזבח. אומרת הגמרא, התנאים האלה סוברים, לא, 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 לא מערבבים מדם הפר ודם השעיר, אלא לוקחים את זה על קרנות המזבח, ארבע, ועוד פעם ארבע, כל אחד ארבע, לא מערבבים את זה, מערבבים את זה רק שרוצים לעזות שבע פעמים על תארו של מזבח. אז לכן, אלה שלא סוברים מלקח דם הפר, מדם הפר ודם השעיר, הם סוברים שאין מערבים לקנות, ולכן, שם זה לא תערובת, אז מה אתה רוצה?
מדם דם לא יליף, אלה שלומדים דם דם, דם דם לא משמע לו, דם דם לא משמע להם. אומרת הגמרא, אלא מקודש הם מיתם הלא ילפה. למה אלה שלא סוברים, אלה שלא סוברים, למה כל התנאים לא סוברים מהמילה קודש הם? אומרת הגמרא, קודש הם, אומרת הגמרא, כסברי, הם סוברים, קודש הם, הם קרבים ואין תמורתן קרבה. הכוונה היא כזאת, כשאנחנו אומרים שקודש הם, קודש הם שהם עצמם קרבים, ואין תמורתם כשרה. איפה אנחנו דיברנו לגבי קודש הם? שם אנחנו דיברנו לגבי בכור, נכון? המילה קודש הם מדבר שם לגבי בכור. אז בא להגידו לגבי בכור שקודש הם, הם קדושים לגבי הבכור, והתמורה של הבכור לא קרב. ואידך, אומרת הגמרא, ואידך, המדע אמר השני, הרי מקודש הם למד שאין דם מבטל דם, אין עולים, אין עולים מבטלים זה את זה. מאיפה הוא ילמד שקודש הם שהם קדושים ואין תמורתה קרבה? ואידך, מאיפה? נפקא להם מביאים שור עם שה להשם הוא. הוא קרב ואין תמורתו קרב. הפסוק אומר, אך בכור אשר בוקר להשם בבמת לא יקדיש איש אותו עם שור עם שה להשם הוא. זאת אומרת, דווקא הוא קרב ואין תמורתו קרבה. אומרת הגמרא, תשמע, נתן למעלה ולא נמלך. אילו ואילו מודים שיחזור וייתן למעלה, למטה. זאת אומרת, גם עלי בדי רב לזר, גם עלי בדי רבנן, אם נתן למעלה ולא נמלך, שתיהם מודים שיחזור וייתן למטה. אילו ואילו עולים לה. שתי אלה עולים, מה אלה? דערוב חטאתו ועולתו. שיתערב החטאת ועולה. וכיוון דאב ללמעלה, אבל לשיריים, וכתן אלה מודים שיחזור וייתן למטה, ושמע מן המקום עולה מקום שיריים, איך שתיהם מודים שיותים את זה למטה? הרי אתה נותן למטה, אם אתה רוצה לתת מקום עולה דווקא לגבי על הקיר, ולא על היסוד. משמע מכאן שאתה נותן את זה על הקיר, ואז זה מתמצא ליסוד, אז אפשר לתת את זה על הקיר, ולאו דווקא על ההצטבה. אומרת הגמרא, כי אתה רב יצחק בר יוסף, אמר בבר הזה, אנחנו מעסקים לגון דעירוב חטאת החיצונה בשיריים. מדובר שחטאת החיצונה התערבבה בשיריים. מה זה וו הזה? זה וו הזה? בשיריים הפנימיים. חטאת החיצונה בתחילה בשיריים הפנימיים. זהו זה. בשיריים הפנימיים. אומרת הגמרא, אז מה קרה? אז התערבב החטאת החיצונה בשיריים הפנימיים, וחטאת החיצונה בשיריים הפנימיים, אז אתה מזה, לפי רב אלעזר אתה מזה למעלה, ואז אתה שם את, שאתה שם את זה למטה על השיריים, אז יוצא לך גם שיריים של חטאות הפנימיות, וגם שיריים של החטאת של למעלה. את שתיהן הפוס, הוא שם את זה על המזבח או ישר על ה... עוד פעם, התערבב לא חטאת, התערבב חטאת בשיריים הפנימיים. מה רב לזר אומר, או גם אני בדי רבנן, לא נמלח, שפך למעלה. אז החטאת יצא ידי חובה, נכון? השיריים הפנימיים לא יצא ידי חובה. אני בדי רבנן זה מים, אני בדי רבנן זה בעיה. אין בעיה. אבל גם לפי רב לזר, גם לפי רבנן, מה נשאר לו בקוס? שיריים של חטאת ושיריים הפנימיים. שתיהם, שים את זה על היסוד, מה אתה רוצה? אמר רב לאביי, ונאם אמר כגון דער ושיריים. למה לא תגיד לי שיתערב בשיריים? זה שיריים בסוף גם החטאת. לא, לא, אתה אומר, גון דער חטאת החיצונת בשיריים. תגיד, חטאת החיצונת בשיריים. למה אתה אומר בשיריים הפנימיים? תגיד, בשיריים ממש. וחטאת החיצונת בשיריים, שאתה שופך למעלה, ורק אתה בשורך למטה, שתיים על השיריים. מה זה שיריים הפנימיים בדיוק? שיריים הפנימיים, הכוונה דם של חטאות הפנימיות שזרקת, ששמת בפנים, דהיינו זה פר אלם דבר של ציבור, או פר כהן משיח, ולא שעיר נשיא. זה שירה בפנימיים, מתערבב לך ביחד בחטאת של למעלה. הוא אומר, למה אתה צריך להגיע לזה, שתאום לך שירה פנימיים? תגיד, שירה וגמרנו. אומר יותר מה הדין, מה כמה שמנן? אפילו למען דאמר שיריים מעכבים, אפילו עלי בדמען דאמר ששיריים מעכבים צריך לשפוך, חסרו, אם חסרו השיריים, אין מעכבים. וכאן הרי חסרים השיריים, למה? כי אתה עכשיו לוקח את השיריים הפנימיים, ואתה שופך אותם למעלה, אז בא להגיד לנו שזה לא מעכב. אומרת הגמרא, אמר לרב התוספות לרבי נאה, הוקים נאי ברוב העליונים וכאב למעלה, שיעור תחתונים. הרי כבר דיברנו על זה במקרה, אני בשיטת רב לזר, לפי שיטת רב לזר ושיטת רב אסי, שמדובר ברוב העליונים וכאב למעלה שיעור תחתונים. למעלה שיעור תחתונים ועוד. אמר לו, אני מילה למען דאמר מעיקור אין בילה. זה עלי בדמי, עלי בדי רב אסי שאומר אין בילה. אבל מסקנה, בכוסות פליגה. אבל בכוסות הם כן חולקים. אומר רש"י הקדוש, מסקנה דשינויין הדר נבן, והוקים לה לשינוי דה פלוקתא דידו בהו במתיתים בתערובת כוסותו. אז משתם, אומר רב אלעזר, שישים למעלה ולמטה ושתיהם קשרים. ואיך הוא נתן למעלה ולא נמלח? דברי הכל ייתן למטה ואילו ואילו לא.
ואם אתה מעמיד את זה, עלי בדי רבי דה בחטאת ועולה, באמת אני אחראי על הקושיה. אבל זה מדובר שאתה העלית את זה למעלה, ובקושתי כוסות כבר שפכת למעלה, אז עלי בדי רבנן תשפוך למטה. אין בעיה, למה תשפוך למטה? אם תשפוך את העולה, אז העולה, זה, הקוס של העולה, זה מועיל על העולה, על הקיר. ואת החטאת, אתה שופך את זה גם כן על הקיר, וזה יורד למטה, להצטבן. רגע, אז נשארים עם את, זה באוקים את השבלון לפני זה, זה שירי חטאת? רק עלי בדרבה אשי עכשיו. שירי חטאת או לא שירי חטאת? כן, נשארים אותו דבר. אז איך, ואיך עשה לי פה שיעור אז? מה? איך עשה לי פה שיעור? לא, כי הרי עכשיו, עכשיו לקחת את השיריים ושפחת את זה למעלה, הרי השיריים מעכבים בכוונה חטאות פנימיות. לקחת, אז אם כן, אתה אומר לי שיריים מעכבים, אז עכשיו חסר לי מהשיריים, כי מחלק מהשיריים. שפכתי הרי למעלה ביחד עם החטאת החיצונה, נכון? אם שפכתי את זה, אז אולי תגיד לי ששיריים נכון מעכבים, וכמו ששיריים מעכבים גם, כמו ששיריים מעכבים גם, אם יהיה חסר שיריים, הוא אומר כבש מלאר, זה משהו בא להגיד לך, שדווקא שיריים מעכבים, אבל הכמות לא מעכב. ולאבא מינה לא חסר לי בכמות? מה זה? לפני זה שגמר שאלה, שהבנו ברוב העליונים בשיעור, אז הכמות שלך... לא, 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 עוד הפעם, איך ש... איך שאנחנו שאלנו, זה אומר, מקשה לו, אביי, אולי תגיד שיתרבה בשיריים. אומר, לא, לא, לא. אני בא, דווקא רציתי להגיד לך, למה? כי אני בדמי הדעה אמר שאומר בחטאת הפנימיות, ששיריים מעכבים, אז הייתי חושב להגיד לי, חסר, שגם חסר, אז גם כן אותו דבר. אז שמה אתה שואל? לא, אני שואל, שגמר שאלה, וכי היה שיעור, שבאו כמנהי דרבה, והיה כאלה שיעור, למה השיעור תחתונים ועוד, כאן הגמרא הבינה שנשאר לי את כל השיעור, כאן הגמרא הבינה שמה? שנשאר לי את כל השיעור. לא הבאתי מה אתה רוצה. טוב, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. כלל נאמר בהלכות חציצה. כל לכלוך שלושה חציצה חופה מעט ממקום הצריך נטילה. הרי הוא נחשב לחציצה רק לפי אדם שדרך בני אדם. כמוהו להקפיד על לכלוך זה להסירו. וחציצה זו מעכבת הנטילה. אולם כלפי אדם שאין דרך בני אדם כמוהו להקפיד על לכלוך זה להסירו. אין זה נחשב לחציצה. ראה לי טוב לדעת שהלכלוך עליהם, זאת אומרת, אם דרך בני אדם להקפיד, אז זה חציצה. על כן, אדם שישב בצבע ותתרחו לידיו, גרון לאחר צביעת קירות הבתים. אם הוא אדם שאינו צבא, צריך לנקות ידיו להסירה מהם את הצבע, קודם שלא תל ידיו. שכבש דרך בני אדם שאינם צובעים להקפיד, שידיהם לא תהיה להם לכלוכות בצבע, ראה זה נחשב לחציצה, אף שלכלוך הצבע חופה רק מעט ממקום הצריך נטילה. אולם אדם שהוא צבא, אינו צריך לנקות את ידו ולהסירו מהם את הצבע, קודם שנוטה לידיו. שכבש דרך הצבא, שידיהם לכלוכות בצבע, ואין דרכם להקפיד על כך, לכלוך הצבע אינו נחשב להם לחציצה. אז לכלוך של צבע לצבע היא לא נחשב לחציצה. אז זאת אומרת, מתי הוא מבטל לעשות כל אדם? אם אתה לא צבעי, אבל אתה יותר צבעי, אז לא בטל לעשות את זה לכל הצבעים. באמת דברים בלכלוך של לכלוך הצבע שעל ידיים אינו חופה את רוב המקום וצריך נטילה. אולם כשהוא חופה את רוב המקום שצריך נטילה, אף שאין את הדרך הזה להקפיד, הרי זו חציצה וצריכים לנקותם את הלכלוך קודם הנטילה. למה? מכיוון שחיוב נטילה זה הצוף, חיוב נטילה זה בעצם רוב העולם מקפידים על הדבר הזה, לפחות צריך להשאיר את זה, אולם מדי רבנן מיעוט המקפיד, או אפילו רוב שאינו מקפיד עליו. לכן אם יש לכם מיעוט הדבר שרוב האדם מקפידים עליו, לכן צריכים להקפיד, לשטוף את זה, אם זה יהיה על רוב הידיים שלו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.